אז אנחנו בסייעתא הדשמיא בברכת אורכה הארץ, אורכה הארץ על המים. הפשט של אורכה הארץ על המים, שהקדוש ברוך הוא שם מסגרת למים, שאם לא היה את הארץ, כביכול המים יהיו מתפשטים עד אין סוף. הקדוש ברוך הוא שם גבול לים, אורכה הארץ על המים, שם גבול לים, ואז יש מקום שהוא יבשה ומקום שהוא ים. ורואים חלילה וחס, כשהקדוש ברוך הוא לא שם את הגבול הזה, יש צונאמים למיניהם. לא אף אחד, מה שראינו לפני כמה שבועות, שעשרות אלפי בני אדם, ברגע שאתה לא שם גבול לים, זה אימתני, זה שוטף את כל העולם. שוטף, זה רק ממחיש לנו עד כמה, באמת שהכל עשוי, זה לא... זה בחסד השם גדול. הנה, לפעמים זה קצת לא קורה, אמתני הטבע הם לא פשוטים. אז בוא נראה, וזה גם עובר לנו איזשהו משהו גם בעבודת השם חשוב. ההתפשטות של, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מורכה הארץ על המים. ההתפשטות של המים בתכונתם הנזילית, היא פועלת אל הצד של ההרחבה. המים, התכונה שלהם הפשוטה זה להתפשט, ללכת ממקום למקום, להתרחב, לתפוס עוד ועוד. שאנו צריכים לא במפעלנו החומריים והרוחניים. אנחנו צריכים תכונה כזאת של התפשטות, של כבישה, של הליכה, גם מבחינה חומרית, בשביל לבנות ולהתפתח ולעשות את זה, תכונה של הנזילות של המים שהיא הולכת ומתפשטת, וגם מבחינה רוחנית, כדי שלא נקפע על השמרים, כדי שיהיה לנו חיות בעבודת השם, שזה מה שלוקחים איתנו מזאת חנוכה לעבר שער ימי השנה. אנחנו צריכים את התכונה הנזילית הזאת של המים. ולעומת זה, הצד המצמצם והמגבה של הארץ, ויבשותה ויצוקתה בתוך מוצק, הוא פועל על הצד הריכוזי שבחיינו. מצד שני, יש גם צורך ביבשה, שתשים גבול לים. כמו שיש תכונה שצריכה להתפשטות, יש גם תכונה שצריכה מרכוז, התרגשות. אם אתה כל הזמן ואז אתה הולך מבולה, אתה צריך גם תעזר להגיד, שנייה, סליחה, עכשיו אני פה, אני נעצר. ולהגיד לתכונה הזאת של הנזילות, לשים למסגרת שהיא לא תתפשט בלי סוף, כי זה גם בלגן. שניהם הם צריכים יחד, וזה הצד של להתרכז, לרכז מאמצים, לרכז כוחות. שניהם הם צריכים יחד לסמן את שלמותם של מפעלי החיים בכל הצדדים. זאת אומרת, אתה צריך מצד אחד נזילות, התפשטות, ומצד שני יכולת לדעת להתרכז, להתמרכז. שתי הדברים האלה, אתה צריך אותם כדי להגיע לשלמות של חיים. אם יש לך רק התרכזות, בלי התפשטות, אתה בבעיה, אתה תקוע. אם יש לך רק התפשטות, בלי התרכזות, זה גם בלגן. צריך התפשטות מצד אחד, מצד שני, התרכזות ומסגרת. הארץ המרוקעת על המים פועלת את שני ההפכים הללו, שזה שהארץ היא בעצם שמה גבול למים. ששניהם הם מייסדים את בניין החיים. נטיית הנזילה וההתפשטות מצד המים, שהיא כיסוד לארץ, המרוקעת עליה ופועלת בה, ונטיית והגבישות מצד הארץ. יש צד מסוים שמה היסוד של כל הדברים, המים זה היסוד של הכל, ואז על זה יש כאילו גושים של ארץ, כביכול הכל היה צריך להיות מים, ואז הקדוש ברוך הוא עשה איים של מים, או מסגרת של מים, איך שלא תראה את זה. שהיא כיסוד לארץ, המרוקעת עליה, כביכול המים, הם כאילו הצד הראשון של העוגה, והארץ הצד השני רוקה, ארץ על המים, יש לך מים, בכל העולם היה מים, ואז כאילו הקדוש ברוך הוא רקה עליה, כמו ריקועי פחים, שם עליה ארץ בכל מיני קומות. ואז בעצם יש לנו בעולם הזה גם את נטיית המים, גם את נטיית הארץ. היבשה והמוצא עם זה, בולט כאן אור החסד והכוונה העליונה, להעמיד את היצורים חיי היבשה והנעלה שבהם הוא האדם על מכונו בהכנת הבסיס של עמדתו מעל אותו החומר הגדול המסתרע במרחב כל כך והמוקדם בסדר היצירה הוא המים שאין בהם מצד תכונתם אפשרות לקיומו. הבליטה הזאת היא נראית בהתגלותה של יבשה ותכונת ריקועה שגילה ארץ בחוכמתו והכין תבל לעדתו. זאת אומרת, מה שהקדוש ברוך הוא עשה, אתה רואה את חסד השם שבאמת רק בלראות את זה ש... בלי זה האדם לא יכול לפעול ולא לעשות כלום. כמה שיהיה אדם גדול, אם אין לו איפה לעבוד, לא יכולנו לעשות כלום. וצריך להודות שסקה בבוקר להגיד בור עולם, תודה, סידרת, היה פה מלא מים. אבל למרות שהיה פה מלא מים בהתחלה, לקחת, שמת,
רקעת את הארץ, עורכה הארץ על המים, ובזכות זה אנחנו יכולים להתקיים, יכולים לעשות, אז הוא הביא פה שתי דברים. קודם כל, שבעצם היסוד של החיים שלנו זה מים, ועליו ארץ, ואחרי זה הבן אדם. אז יש שתי תכונות שצריכות להיות בחיים שלנו. מצד אחד הנזילות, ההתפשטות, השאיפות, ומצד שני, לדעת מה היכולת, מה הכוחות, לדעת להתמרכז, לא להתפזר. וזה מבחינה רוחנית לכל אחד החיים שלו. מצד שנייה, יש שנים, אנחנו צריכים להודות לבור העולם, שבפועל, העולם הטבעי, ככה הוא עובד, שיש מצד אחד, שיש למטה הבסיס, הבסיס צריך להיות החסד. יש קודם כל מים. קודם כל, הרצון, השאיפה להתפשטות, להתרחבות, להתחזקות. ואחרי זה, על גבי שיש לך את כל העולם מים, אורכה הארץ על המים, אז אתה יודע מה להתמרכז, מה להתמסד, ואז אתה יכול לפרוח. אז כמו בעולם הכללי, מים, חסד, ארץ, התמרכזות, ככה גם בחיים שלנו, רצון להתפשט, להתרחב, להתחזק, ומעליו מצד שני לדעת מה היכולות, מה הגבולות שלנו, מה האפשרויות שאנחנו יכולים, ולהודות לבורא העולם שככה ברא את העולם, שאנחנו יכולים להתקיים ולעמוד, אורכה הארץ על המים.